מרן הביא לנו דברי רבנו יוסף בשם יש מי שאומר, ומסיים, ורבנו תם אוסר בבוסר. איך מרן התכוון לפסוק? האם מותר לשחות בוסר או שאסור? זה לאו דווקא בוסר, אלא זה כל דבר חמוץ מאוד שלא יכולים לאכול אותו. שאין רגילות לאף אחד, אפילו לא יודע הדחק, לאכול את זה. הרבן שחיים מביא, היה דיבדיב. איזה סוג של פרי שנקרא לו דיבדיב. דיבדיב. כך הרבן שחיים מביא בפרשת יתרו, שזה גם כן היה דבר מאוד מאוד חמוץ. הוא אומר, אסור. אתה ייקח חמוץ שאי אפשר לאכול אותו? אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל יש שאני דוחל בפרס גם היה. אבל הוא אומר שאי אפשר לאכול אותו. שם הוא מגדיר את זה, שאי אפשר, חמוץ מאוד, שאי אפשר לאכול אותו, היו משתמשים בזה רק לתבלן את האוכל. לשחות את זה מעל האוכל, או לשים בתוך מאכלים, לתת טעם, אבל לא לאכול אותו כמו שהוא. שרי הכנסת הגדולה, כותב פה, אומר, מזה שמרן הביא לנו גם דעת המתירים, כוונתו להקל, לומר לך, אם אתה רוצה, תסמוך על המקלים. משנה ברורה מביא את זה כאן, ובשער הציון הוא אומר הפוך, הוא אומר, אולי עד שאתה אומר, הביא את המקלים כדי להקל. אני אגיד לך, הביא את המחמירים כדי שתחמיר כמותם. למה אתה אומר, בגלל שהביא את המקלים אפשר להקל? מרן הביא גם את המחמירים. תחמיר. למה אתה אומר להקל? באמת, יש שרצו לומר שכאן זה יש ויש. בדרך כלל בדברי מרן, יש ויש, אחר כך ויש בתרה. לעומת זאת, מצד שני, כאן מרן לא הביא ויש מי שאומר. אם מרן היה כותב יש מי שאומר ויש מי שאומר כנגדו, לא היה לנו בזה שום בעיה. למה? הוא הביא את זה שתיים בשם יש. פה מרן הביא דברי רבנו יוסף, יש מי שאומר, ובסיים, ורבנו תם אוסר. השאלה אם בא מרן לומר לנו, תדע לך רבנו תם הוא יחידה, ואני לא סובר כמותו, ולכן הדגשתי לך שזה רבנו תם, או שנאמר, לא, רבנו תם הוא הלכה כמותו בגלל שהוא אחרון, מרן הביא אותו באחרון, מה שאנחנו אומרים תמיד משנה האחרונה העיקר, יש ויש, תמיד אנחנו מסתכלים על הסוף, רק אם מרן סותם לפני כן, אנחנו מכריעים כמו הסתם. להלכה, גם בן איש חי, גם כף החיים, מביאים ואומרים, הלכה תהיה כמו רבנו תם, צריך להחמיר, לא לסחוט את הבוסר לתוך אוכל. אבל סבא בנביאת חן מביא שם, קודם כל, גם דברי שו"ת פאר הדור. רבנו הרמב"ם, יש לו תשובות שמיוחסות אליו, שו"ת פאר הדור, בית סימן רש כ"ו, שם כותב בפשטות להתיר את הבוסר, אין בזה שום בעיה. אם כן, קיבלנו פה סייעתא מאחד מעמודי ההוראה. זאת ועוד, גם הפרי חדש התיר את הדבר, ולכל הפחות יהיה לנו פה ספק ספקה. מה הספק? אולי הלכה כמו רבנו יוסף. ראה לנו אחריע מה מרם פסק. אולי מרם פסק לנו להלכה כמו רבנו יוסף פורט, אחד מבעלי התוספות. גם אם תאמר שמרן פסק לנו כמו רבנו תם, שאסור לסחוט את הבוסר, אולי דווקא כמו האחרונים שסוברים, מתי אסור לסחוט בוסר? שזה לא לאלתר. אבל אם זה לאלתר, יהיה מותר לסחוט את הבוסר. באמת, סבא מכריע של ההלכה, מותר לסחוט את הבוסר, כמובן, רק לתוך אוכל. אנחנו לא מדברים, לא לסחוט לתוך אוכל. לתוך אוכל, ואנחנו מוסיפים גם כן את הנקודה הזו של לאלתר, ובזה לדעת רוב ככל הפוסקים אפשר להכריע. למה? אלה שפוסקים כמו שהלכה כמו רב יוסף, בוודאי שמותר, אין שום בעיה. גם אם אתה פוסק כמו רבנו תם, יש לך את התז, עולת שבת, ועוד להקת אחרונים שהלכו בקו הזה, שאם זה לאלתר, יהיה מותר. ולכן, סבא מכריע גם בלוויית חן, חזר על הדברים בחזון עובדיה, אומנם בלוויית חן הוא ביסס את זה דווקא על ספק ספקה. בחזון עובדיה הוא הוסיף עוד כמה מילים. ולרבחא דמילתא יש ספק ספקה. דהיינו, מבחינתו יש כבר אפשר להקל. אבל, הוא אומר שיהיה עוד יותר קל בתשובה, הוא צירף גם כן את ספק ספקה, דהיינו גם בלי הספק ספקה, גם אם הספק ספקה הזה לא היה קיים, סבא היה מכריע שמותר לסחוט את הבוסר לתוך האוכל, אבל כמו שאמרנו, יש לנו פה את הספק ספקה שזה מחזק עוד יותר את התשובה, ו...
מחזק את זה מאוד, ולכן סבא הכריע שיהיה מותר לסחוט את הבוסר לתוך המאכל. אותו הדין יהיה כל דבר שהוא אינו נאכל בכלל מחמת החמיצות שלו. עכשיו, אתה אמרת לגבי הלימון, לימון הוא כן נאכל, דהיינו, אולי הוא לא נאכל כמות שהוא חי לגמרי, אבל אנשים שמים אותו בתה, ואז הם מוכנים את זה. הבוסר לא ראוי לאכילה בכלל. הבוסר הוא חמוץ מאוד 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 מאוד, אין בו, הוא חוץ מלתבלן איתו את האוכל, אין בו באמת מה לעשות. זאת ועוד, הלימון, אפשר לומר שהבריאה שלו היא לא לאכילה. הלימון רובו נועד בשביל לסחוט אותו, לתבלן את המאכלים, ובהמשך גם עשו מזה משקה. אבל במקור, אנשים היו לוקחים לימון למה? רק לטבל את המאכלים. זה לא כמו הבוסר שהוא אמור להיות אותו פרי. הבוסר, תחכה קצת, יהיה לך ענבים. זה לא כמו הלימון. הלימון הוא, זה הבריא, זה הבריאה, זה קצת אחרת. אומר מרן סעיף ו', מותר לסחוט לימוני. מרן, בבית יוסף, בסעיף א', בבית יוסף אין חלוקה לסעיפים, אבל איפה שהוא מדבר על סעיף א', הוא גולש ועובר לנושא שכתוב כאן אצלנו לגבי הלימון. שם מרן, כשדן לגבי, הבאנו את דברי עריף שמחלק זיתים וענבים, תותים ורימונים ושאר פירות. אחרי שהסברנו את הגמרא והכל, החלוקה הזו הביא אותה עריף שיש שלוש חלוקות בדבר, זיתים וענבים דאורייתא, תותים ורימונים דרבנן, שאר פירות מותר לסוחתן. ומרן בבית יוסף מסביר מה זה שאר פירות, שאין רגילות לסחוט אותם בכלל. אין רגילות לסחוט בכלל. תפוח, יש מיץ תפוחים. אבל אתה לא רגיל, זה לא אדם סוחט. זה עדיין נקרא, מרן מגדיר, מה זה נקרא רגילות לסחוט? הוא אומר, מזה שהגמרא הביאה לגבי רימונים, של בית מנשיה היו סוחטים בחול רימונים, מצאנו איזה מקום שסוחטים רימונים, אף אחד לא יכול לסחוט רימונים. מרן מסיק מזה שאפילו אם אנחנו יודעים שיש במדינה אחרת אנשים שסוחטים לצורך העניין את הפרי הזה, זה הופך להיות מיועד לסחיטה גם כן, ואין דינו כמו שאר פירות, אלא דינו כמו תותים ורימונים שלפעמים סוחטים אותם ולפעמים לא סוחטים אותם. הרוב מיועד לאכילה, מיעוט כן סוחטים אותם. זה היום אמרנו את זה בשיעורים הקודמים, חוץ ממלפפון וחבושים, אני לא מכיר עוד דבר שלא סוחטים, היום סוחטים הכל. שאלתי מישהו, אמרתי, מלפפון כן סוחטים? הוא אומר, מה שאני שמעתי לא, כבר אנשים לא בטוחים לו, 100% לא. הוא אומר, מה שאני שמעתי, אנשים כבר יודעים שהיום סוחטים הכל, זה נכון. לכן ההלכה תהיה ששאר הפירות היום זה סך הכל כמה פירות בודדים, שאין שום רגילות לסחוט אותם באף מקום. יכול להיות שכל הפיצוחים למיניהם, אגוזים וכדומה, אני לא יודע אם בכלל שייך לסחוט אותם, אבל גם אם נגיד שייך לסחוט אותם, זה לא מצינו שמישהו סוחט אותם. לכן אולי גם בזה יש לנו איזו מציאות, אבל הלימונים, שואל מיד מרן בבית יוסף, אומר, איך במצרים נוהגים לסחוט לימונים? קודם כל מרן מביא ראיה לדבריו, מדברי תשובות הראש, שהראש כתב לגבי הלימונים, שהיות ואין דרך לסוחתן כלל למשקה, לא באין דורגים לסחוט אותם, אין דרך לסחוט אותם למשקה, ולכן אומר מרן, אם היה דרך לסחוט אותם למשקה, הראש היה אוסר לסחוט מיץ לימון. ואז מרן ממשיך ואומר, איך אנחנו היום, יש מנהג במצרים שסוחטים לימון, שמים בו מים וסוכר, ועושים לימונדה. איך אנחנו יכולים לומר שאין דרך לסוחתו כלל למשקה? אם כן, צריך לשאול איך במנהג מצרים. השאלה היא לא על הראש. בזמן הראש לא היה בעיה. בזמן הראש לא היו סוחטים לימון למשקה. אבל מרן מביא לך עדות שבזמנו, במצרים, כבר היו סוחטים למשקה. מרן מתרץ לנו שתי תירוצים. תירוץ ראשון, אומר מרן, אתה יודע מה ההגדרה שאין סוחטים אותו כלל למשקה שמביא לך הראש? לשתות אותו כמות שהוא. זה שלוקחים אותו ושמים אותו בתוך משקה אחר ומתבלנים איתו ועושים איתו, זה גדר אוכל, זה לא גדר של משקה. כיוון שאין רגילות לשתות אותו כמות שהוא. דבר נוסף מביא לנו תירוץ נוסף בבית יוסף, היות ורגילים לסחוט את זה
ישירות לתוך המשקה שבו יש את הסוכר, הוא אומר, זה לא נחשב שרגילים לסוחתו. אתה סוחט את זה לתוך משקה. אם רגילים לסוחתו, זה יסחוט אותו בפני עצמו. מה נפקא מינה בין התירוצים? תירוץ ראשון אמרנו שאין דרך לשתות אותו. תירוץ שני, שסוחטים אותו לתוך משקה. נפקא מינה תהיה היום בזמננו. היום בזמננו שיש רגילות לסחוט, איך סוחטים? רגע, בין התירוצים עכשיו אני אומר. היום בזמננו נסביר את המציאות, ואז נראה את הנפקא מינה. היום אתה הולך לבית החרושת, אותם אלה שמייצרים מיץ לימון. איך הם עושים? הם סוחטים, מביאים לך בקבוק מיץ לימון. לפעמים עם חומר משמר, לפעמים בלי חומר משמר, זה כבר לא משנה מה הם מוסיפים. אבל, מביאים לך מיץ לימון, נכון? הם סוחטים אותו לתוך משקה? לא. אני רוצה עכשיו בבית שלי לעשות לימונדה. אני אקח את המיץ לימון הזה, אשים על סוכר ומים? כן? אם כן, היום במציאות, השתנתה המציאות. מביא את זה החיי אדם. החיי אדם אומר, בזמן מרן, בזמן הראש, לא היה דרך למלא מחלים שלמים של לימון. אומר היום, ממלאים מחלים שלמים של לימון ושותים את זה עם פאנץ'. איזשהו משקה שהיה להם שם באירופה, שהם שותים איתו לימון. אם כן, אומר היום בזמננו מי שיסחט לימון, איסורו יכול להיות אפילו איסור מדאורייתא כמו זיתים וענבים. עד כדי כך הוא הולך ומחמיר. כך דברי החיי אדם, זה למעשה הנפקא מינה בין התירוצים. לפי התירוץ הראשון של בית יוסף, החיי אדם לא צודק. למה? התירוץ הראשון של בית יוסף, מה תירץ לנו? אין דרך לשתות אותו. זה שהיום סוחטים את הלימון בצורה אחרת מבעבר. ממלאים חביות שלמות של לימון. זה הפך להיות ראוי לשתייה? לא. תבוא ותאמר לי, אני מכיר אנשים שיש להם דלקת בגרון, סוחטים לימון ושותים. אבל זה למה? זה בגדר תרופה. מרן הביא לנו בבית יוסף שכל דבר שרגילים לסוחתו רק בשביל תרופה, לא נחשב משקה. אז גם פה, יש לנו לזה, אנחנו משריינים שזה לא נחשב משקה, ולכן, לפי דברי הבית יוסף, הוא גם אליץ בעד המנהג של מצרים, ומותר לסחוט את הלימון. הוא מביא דברי שיבולי הלקט. שיבולי הלקט מביא בשם רבנו ישעיה, שאסור לסחוט היום, שאסור לסחוט לימון. למה? הוא אומר, זה דבר שדרכו בכך. זה דומה לתותים ורימונים, רגילים לסחוט את הלימון, ולכן הוא אוסר. אבל גם שיבולי הלקט מביא לנו את דברי רבי יהודה בן רבי בנימין, שאומר שמותר לסחוט את הלימונים, זה לא דומה לשום ולבוסר ומלילות, שזה הייעוד שלהם שמיועד לסחיטה בצורה הזו, ולכן אומר שיהיה מותר. מרן, פה בעל ההלכה, כותב לנו בפשטות, מותר לסחוט לימונים. לא אומר לך, לא לתוך אוכל, לא לתוך משקה, לא נפרד, תסחט את הלימון איך שאתה רוצה. אם מרן היה רוצה להגביל אותנו, במקומות אחרים שהוא רוצה, הוא אומר לך, לתוך אוכל, לא לתוך אוכל, קערה ריקה, קדרה, מרן יודע לפרט. פה הוא אומר שלוש מילים, מותר לסחוט לימונים. השאלה, האם דעת מרן גם בזמננו להקל בדבר ולסחוט לימון או שלא? חיי אדם בא לומד בדברי מרן שיהיה אסור. כדבריו הלכו הרבה מאוד מהאחרונים, אמנם הוא גם לגבי, הוא מביא את הפתרון שיסחט את הלימון לתוך סוכר ורק אחר כך ישים את המים. אתה רוצה לעשות לימונדה? שים לימון לתוך סוכר ועל זה ישים את המים ויהיה מותר. למה? סחטת לתוך אוכל. אמנם גם על זה יש לו שאלה והוא נשאר בצריך עיון, אבל הפוסקים שהביאו את דבריו עם השאלה הזו לא הסכימו. מרשת שדבריו לומר שהלימונים היום בזמננו בעיה לסחוט אותם, הם הסכימו. אבל עם הסוף, המשנה ברורה אומר, לא, מי ששם לתוך האוכל אין שום בעיה, אתה יכול לקחת את הלימון, לסחוט אותו לתוך הסוכר, ועליו לשים את המים. גם מרן החידה בברכי יוסף מחמיר הדבר, רבי חי פלאג'י מחמיר הדבר, בן איש חי, מחמיר הדבר, שם הוא מביא את הפתרון. הוא אומר, יעשה סוכר, לימון, מים, ושימנח, והנה סולם
מוצב ארצה, סולם, כתיב חסר, סוכר, לימון, מים. סבא. למה הפוך? מה לעשות? מים, לימון, סוכר? מה היה התועלת? אני מבין שאפשר לומר שהסולם לא יעזור, כי זה מה שסבא מביא בנביאת חן כבר. סבא כותב שאם תעשה סולם, אומר, יש פה בעיה, למה? אומר, אתה סוחט את הלימון לתוך הסוכר. נכון שהסוכר כרגע הוא אוכל, אבל הוא לא באמת אוכל, אתה לא הולך לאכול את זה. אתה בעוד רגע שם את המים. הסוכר הזה מיועד להיות משקה גם כן. אבל זה לא שאתה עכשיו סוחט אשכול ענבים לתוך הקדרה, לתבלן אותה, יהיה לך עכשיו ענבים בתוך הקדרה. פה אתה שם את זה בסוכר כדי לעשות את זה מים. אבל זה נהיה עוד פעם סוחט למשקה. אבל יש לו שם של אוכל, הרב, זה שם סוכר. כן, אבל למה אתה עושה את זה? אם אתה רוצה שהסוכר, אם אתה רוצה שהסוכר יהיה סוכר בטעם לימון, כמו שהילדים עושים לפעמים, זה אני מסכים איתך. אבל זה לא המטרה, המטרה שלך שנייה אחר כך לשים את המים. או יותר נכון, אתה משנה את העשייה מיום חול. ביום חול אתה קודם כל שם מים, סוכר ואז את הלימון. פה אתה משנה, אבל באמת אתה, המטרה שלך זה לשים בדווקא עם מים. ולכן סבא אומר שהוא מביא להקת פוסקים, שזה יקרה מים, משקיע בעלי מים. אם יש בזה סוחט, זה יהיה אסור. טוב. טוב, זה, אבל זה, זה, אתה לא, אתה לא מרבב, בדרך כלל אתה לא בוחש את זה. לא, אתה לא, אין בזה, אתה לא תגיע עם זה לעשייה, עם זה. הסוכר, מה שנוגע בו נוזלים, הוא עניין נוזל. ואחר כך אתה מוסיף עליו מים, זה כבר, אתה לא צריך להתעסק איתו. זה לא כמו שאתה יוצר תחינה. לא תעסק איתה, היא תהיה קשה, היא תהיה, פה אתה שם על זה מים, אתה לא צריך בכלל, לא יהיה לך בזה בעיות אחרות, אבל עדיין, השאלה היא, מה אנחנו עושים עם הלימון? בספר מנוחת אהבה, הרב משה לוי, בחלק ב', כותב תשובה ארוכה נגד הלוויית חן. הוא אומר, מה שהלוויית חן התיר, הוא מקשה עליו, הוא אומר, הבית יוסף הביא שתי תירוצים. לפי התירוץ השני, דווקא שסוחטים ישירות לתוך מים וסוכר מותר, אבל אם ממלאים בנפרד, זה כן נקרא שסוחטים. הוא אומר, לפי זה, דינו כמו שאר הפירות, ויהיה סוחט. ומזה שמרן הביא שתי תירוצים, דעתו לפסוק, ומרן בהלכה פה לא חילק לנו, דעתו לפסוק פה כמו שתי התירוצים שהוא פסק בבית יוסף. אז לפי תירוץ אחד, אסור לסחוט היום. כך מקשה הרב משה לוי, והוא סובר שיהיה אסור לסחוט לימון. אנחנו כל מה שאנחנו מדברים שאסור לסחוט, זה לא לתוך אוכל. אנחנו מדברים באופן לשים, למלא בכוס, לעשות מיץ לימון. אני רוצה לימונדה, לא רוצה לעשות סולם. הרב בן ציון, באור לציון, מביא, שואלים אותו שם, אם מותר לשחות לימון בשבת, אומר הרב בן ציון, מותר לשחות לימון בשבת, אבל מן הראוי שיעשה בצורה הפוכה, סוכר לימון, מים. סבא, גם בלוויתכם, כמו שאמרנו, גם בחזון עובדיה, חוזר על התשובה ומתיר לשחות את הלימון, גם באופן רגיל, כמו שחב בן ציון מתיר. כמובן, מי שרוצה להחמיר, לעשות את זה בצורה של סולם, אפשרי, אבל כל זה בקיץ ולא בחורף. לא, אני אוהב בחורף לשתות גם לימונדה. אני קצת יביא לך נקודה שסבא העיר אותה, אנחנו נחזור ללחות בישול. סבא אומר, אתה עכשיו לוקח, רוצה לעשות קוסטה עם לימון. לפי שיטתי שמותר לשחות לימון לתוך הקוסטה, תכין את התה, תשחט אחר כך לימון, אין שום בעיה. האם בישלת את הלימון? הכוס תה שלך הוא כלי שני. כלי שני לא מבשל, לא בישלת את הלימון, אין בעיה. תשתה את התה, תה עם לימון, תהנה. אבל אם אני אבוא עכשיו להחמיר, כשיטת הבן איש חי, יחידה וכו', אני שם סוכר, שם לימון, ואז אני אשים מים חמים. עירוי מכלי ראשון מבשל. בישלת פה את הלימון. ולכן, אומר סבא, שבזה יקפיד, או שיכין את הקוסטה, ואז ישפוך את זה על הסוכר והלימון, אחרי שהכנת זה כבר לכלי שני, יהיה כלי שלישי, או שאם הוא לא רוצה עד כדי כך, שישחט את זה ישירות לתוך התה.
זה מה שאמרתי, שיש הבדל בין הקיץ לחורף. למה? בקיץ, בן אדם שסוחט לימון, בדרך כלל זה לא לתה. זה לימונד הקרה הוא רוצה. אז שם לא יכול להיות בישול. תעשה סולם, אין בעיה. מנדה אמר, גם יצאת ידי חובה, וגם לפי סבא, לא עשית שום איסור. גם אם סבא טוען שיש בעיה עם הסולם, שזה לא נקרא משקה הבא לאוכל. אבל גם לשיטתו, הרי את הלימון מותר לשחות. עכשיו אני אבוא לסבא, אני אומר לו, עשיתי סולם. סוכר, לימון, מים. מה הוא יגיד לי? עשיתי איזה אבון? תעשה. אין בעיה, איך שנוח לך, תעשה. אם אתה עושה מזה תה, זה משהו אחר, וזה לא תה, תעשה. ולפי האחרים, וכן יש בזה תועלת לחשוש לדברי האחרונים האחרים, כמו שאמר באור לציון, אבל כמו שאמרנו, צריכים לזה לשים לב איך אנחנו מתנהגים בחורף, או יש כאלה שאוהבים את התה גם בקיץ. לא שותים, רק בקיץ. את התוספת של הלימון, את הלימון בתה, בדרך כלל אנשים שמים, דווקא כשהם קצת מקוררים, שיש להם משהו בגרון. לא תמיד שמים את סוחטים לימון לתוך המשקה, בדרך כלל זה רק בחורף. לגבי לסחוט את הלימון לתוך אוכל, לכולי עלמא יהיה מותר, חוץ מרבנו חננאל. רבנו חננאל. רבנו חננאל שאמרנו שאסור לסחוט את האשכול ענבים לתוך האוכל. למה? כל דבר שיוצא ממנו מים ואני רוצה את המים אסור לסחוט, אפילו כבשים ושלקות. גם הלימון לא גרע מכבשים ושלקות לשיטתו. מרן, לא רק אמר מותר, מרן בענבים, בסעיף ד', אפילו לא הזכיר לנו את שיטת רבנו חננאל. בהמשך, בסעיף ז', סעיף הבא, הוא כן מזכיר את שיטת רבנו חננאל, אבל בענבים, ששם תבוא ותאמר, אם יש בעיה לסחוט, זה איסור דאורייתא. זיתים וענבים, הסחיטה שלהם היא איסור דאורייתא, זה לא איסור דרבנן. מילא תגיד לי על הלימון, או שאר פירות, תותים, רימונים, זה איסור דרבנן. אבל במרן בדרך כלל, תמיד שיש דברים, הוא מפרט. הוא לא התייחס בכלל לדברי רבנו חננאל. נכון שהראש אמר, המחמיר תבוא עליו ברכה. יכול להיות גם בלימון, אם יגידו לך, המחמיר תבוא עליו ברכה. אבל מעיקר הדין, אין שום בעיה. אדם שרוצה לסחוט את הלימון ישירות לתוך הסלט, מותר לו לסחוט את זה לכולי עלמא. כל מה שהבאנו את החיי אדם ושאר האחרונים שקצת מפקפקים לעשות מזה משקה, אבל לתוך אוכל אין שום בעיה לסחוט את הלימון, אבל שם צריכים להיזהר שלא להגיע לידי איסור בורר. לפעמים שאדם סוחט גרעינים, אתה יודע, נופל גרעין אחד, את זה עם הסלט לא נורא. הבעיה מתחילה שלא נפל גרעין אחד, נפל הרבה. תתחיל כל פעם להוציא ביחד עם הסלט, לא יישאר לך בסלט. אתה תהיה בבעיה. אמרתי לך, אם נפל גרעין אחד, בסדר, הוצאת עם זה, עם איזה מלפפון, עם איזה עגבנייה, לא קרה כלום. אבל אם נפל הרבה גרעינים... רשת על הלימון? מה הפתרון? תגיד לי את זה. רשת בד כאילו, צפופה, ואז אני סוחט. שאלה אם זה לא יהיה בגדר סוחט. בגדר סוחט. בגדר בורר, סליחה. לא, אבל אתה, למה שם את הרשת הזו? שהגרעינים יישארו למעלה. מה ההבדל בין זה לבין מסננת שאני מסנן והדברים נשארים למעלה וזה יורד למטה? למה הוא אסור? מה הבעיה במסננת? למה הוא יקריא אותו לאיסור? כי זה בורר. זה יותר גרוע מקנון ותמחוי או לא? קנון ותמחוי, הדרך ברירה, היו משחקים איתו בתוך, ואז היה נפרד הפסולת מהאוכל. הרשת הזו היא לא יותר גרועה מקנון ותמחוי? אני הייתי אומר שזה נפה וכברה. יכול להיות זה בהגדרה של נפה וכברה. כן, אבל למה הרשת הזו? למה שמו אותה? לתפוס שלא ירדים לתוך האוכל, הגרעינים ויכולת אפילו לא חלקים של הפרי. יש כאלה שגם לא אוהבים את החלקים של הפרי, יכולת שגם זה סיבה. אבל...
זה מעניין, אני מנסה להבין למה זה לא יהיה בורר, אלא אם כן נאמר... למה בורר אוכל מתוך אוכל, שנשאר לו החלקים של הפרי והוא רוצה אותם, עם הסלים ביחד? או שלא נשחט כל הלימון לגמרי. יכול להיות שהלימון נשאר בו עדיין, וזה לא נקרא לגמרי. לא נשחט לגמרי, אז יכול להיות שבגלל זה לא יקרה בגדר בורר. בורר זה שאני מפריד לגמרי, אמרנו. אם אני לא מפריד לגמרי, אין בורר. אז אולי גם זה... לא מתיר. אני מנסה להעלות סברות. אני פעם ראשונה שמעתי שיש את הדבר הזה. אני לא מכיר את זה. אני לא מכיר. ברוך השם. אני גם בתי מלון לא מכיר הרבה. אני אגיד לך, אני אספר לך סיפור. כשאבא שלי עליו השלום נפטר, היה דוד שלי, הרב משה אזולאי, היה לו בר מצווה לילדים שלו. ואנחנו לא יכולנו לבוא לבר מצווה. היינו בתוך אבל על אבא. אז הוא אמר לאמא, שבת חתן, אני עושה בקיבוץ לוי במלון, את מביאה, את באה עם אמרם וציפי. היינו בבית, היינו הרווקים, אמא עליה השלום. זו פעם ראשונה שהיא הלכה לבית מלון. ארגנה תיק. שמה מגבת, שמה... אנחנו באים למלון, הייתה לנו דודה שלנו שם. אז היא אומרת לה, מה הבאת מגבות? אומרת לה, מה את רוצה? מה, אני צריכה להשתמש במגבות? אומרת לה, מה, את לא יודעת שבמלון יש מגבות? אמרה, פעם ראשונה שאני נמצאת במלון. אז אתה אומר לי שמה שעושים מבתי מלון, אני לא בקיא, ברוך השם, אני לא חונכתי על זה, יהיה רצון שאני אזכה להנחיל את זה גם לילדים שלי, אבל במציאות, הנה, אתה אומר שיש פה עכשיו נפקא מינה הלכתית, צריך להם הדבר, איך כן זה יהיה מותר. אני ראיתי באולמות אבל משהו אחר. מביאים כמו בקבוקון קטן כזה שלוחצים עליו ויוצא ממנו מיץ לימון. אבל זה אין בעיה, זה... הם קונים אותו ככה, הם קונים את זה... זה לא בורר, אין שם שקול. לא, זה, אתה מוציא את כולו. אתה מוציא את כולו, זה כמו, יש לך משקה ואתה שופך, זה לא בעיה. אבל הדוגמה הזו של הרשת, צריך לראות איתה איך באמת המציאות, לנסות להבין לכאן או לכאן, אולי בלי נדר שבוע הבא אני כבר יהיה לי תשובה על זה, אני אנסה לבדוק. את הנושא הזה של הרשת, עוד פעם, העליתי כמה סברות שכן אולי אפשר להתיר, שזה קודם כל לא סוחט ב-100%, נשאר גם מהפרי וגם יכול להיות מהמיץ, אולי גם אני, כשאני סוחט, הגרעינים עוד לא נופלים, לא תמיד הם נופלים מיד. כשאתה סוחט חזק, רק אז הגרעינים. כשאני מתחיל לסחוט, לא בהכרח שבררתי, זה לא בטוח שאני בורר בשלב הזה, אני מעלה... השערות... מיידית. צריך, אני רוצה להיים בדבר, אני לא יודע להגיד לך עכשיו אם זה יהיה מותר או אסור. מחשבה ראשונה, נתיתי לומר שזה אסור. זה בעיניי זה סוג שמסננת. זה לא משנה שזה מסננת שלא שמים אותה על הכלי, אלא מכניסים אותה וסוחטים בצורה הזו, אבל סוף כל סוף יש פה... להפך, אפילו אפשר לומר שזה מיועד לכך. אולי זה לא יהיה כמו קנון ותמחוי, אולי זה יהיה אפילו כמו נפה וכברה וזה יהיה דאורייתא. זה יהיה אפילו דאורייתא, במחשבה הראשונה. אני אנסה לראות... עובדין דחול, קודם כל יש לנו עם זה בעיה. לא בכל דבר יכולים לומר עובדין דחול. אצל האשכנזים יותר קל. אצלנו הספרדים, מה שלא קיבלנו מראש מושג של עובדין דחול, אנחנו לא אומרים לבד, יש רמב"ן שאומר, מה שאמרו לנו רבותינו עובדין דחול, אומרים מה שלא לא. לכן אצל האשכנזים הרבה דברים יש להם עובדין דחול, מה שלנו, אם אין לך איזה ראשון, מישהו שאומר זה עובדין דחול, אנחנו לא באים ואומרים עובדין דחול. דומה. תסתכל על התשובה של האופניים. בתשובה של האופניים, תראה שם סבא מתחבט למה לאסור, איך לאסור את האופניים. הוא קודם כל אוסר, ואז הוא מביא צדדים למה לאסור. אצל אשכנזים דבר כזה. עובדין דחול, סיימת סיפור. אצלנו אתה לא יכול, אתה צריך להתמודד איזה גזרות, ויש לנו עוד בעיה, אי אפשר לגזור גזרות מדעתנו. רצו לומר אופניים, שמא יתקן את הגלגל, או את השרשרת. אפשר לגזור מדעתנו. מה, אתה ממציא משהו חדש? בפרט, היום, שזה עוד דבר, הגלגל כבר לא יודעים לתקן אותו. פעם הילדים היו יודעים לתקן את הגלגלים. היום, מיד שנייה לו פנצ'ר, הוא כבר לא יודע לתקן, הילדים היו מצלנים.
כלומר, יש פאנצ'ר, הולכים לחנות של האופניים שיחליף לו גלגל, שיתקן לו. אם כן, אם הגענו למצב הזה, אז גם את הגזירה שמה יתקן כבר אי אפשר לומר. וכשהשרשרת נופלת, אני ממה שאני זוכר בתור ילד, כשהשרשרת הייתה נופלת, היא נופלת תמיד, וכשהיא לא נופלת, היא לא נופלת אף פעם. דיינו, אם הגלגל לא מכוון טוב, אז כל פעם השרשרת הייתה נופלת. אז זה מותר לתקן את זה גם בשבת. ולעומת זאת, אם לא נופל, אז לא נופל, אז עד כדי כך לא נגזור גזירות רחוקות. אבל שם הביאו את זה בגלל שבקלות יכול לצאת מחוץ לתחום וכדומה, הביאו כמה וכמה צדדים למה לאסור את הנסיעה באופניים, וגם בדבר כזה, אם היינו יכולים לומר בצורה חופשית, עובדין דחול, אב שמילתא, עובדין דחול, נגמר הסיפור, יותר קל. אבל אנחנו לא יכולים, ולכן סבא כתב את התשובה, הוא היה צריך להסביר למה הוא חולק בזה על הרב בן איש חי, למרות שהוא מביא שם את דבר רבי אלישע דנגור, תלמידו של בן איש חי, שאומר שבן איש חי חזר בו, באופניים, בסוף ימיו. אבל סבא, למרות שזה כאילו מסייע על התשובה שלו, הוא לא מסכים עם זה. הוא אומר, מה פתאום? אם היה חוזר בו, היה כותב. לא כתב, לא חזר בו. זה יסוד מאוד חשוב שאנחנו צריכים ללמוד ממנו, כשיש לך כל מיני שמועות, חזר בו או לא חזר בו, זה טענה. הוא כותב כל החיים, נכון? תביא את זה כתוב. זה טענה שבאמת, הנה ניקח למשל דוגמה. יש את סבא טענו שהוא חזר בו לגבי קריאת שמע על המיטה אחרי חצות, ברכת המפיל. ברכת המפיל אחרי חצות הלילה. מתי הוא אומר לברך? בשנים הראשונות, בשנים הראשונות עד הפטירה שלו בספרים, מה שהיה כתוב בספרים. עד חצות מברכים, אחרי חצות מברכים. בסדר? אבל יצא אחרי הפטירה, יחווה דעת חלק זין. זה ספר שסבא כבר התחיל לערוך אותו, לא זכה לסיים אותו, להביא אותו לדפוס, אבל הוא התחיל לערוך אותו. גם את זה, וגם הביע עומר חלק י' א'. זה שני חלקים, והצוות של המכון שם הלכו והוסיפו עוד הרבה שאלות ותשובות שסבא התכתב עם חכם בן ציון, עם אחרים, הביאו מכאן ומכאן. שם אתה רואה תשובה ארוכה שסבא כתב, למה אפשר לברך אחרי חצות ברכת המפיל. אז בזה אתה בא ורואה את התשובה שהוא כן כתב, אם זה נתפס בחייו או לא נתפס בחייו, בסדר, אבל הוא כתב תשובה. אבל שם בספרים האלה יש לנו קצת בעיה, גם ביומר י' א' וגם בחוודת ז', אי אפשר לסמוך רק על זה באופן ישיר להלכה, צריך לבדוק מה הוא כתב גם במקומות אחרים. כי בסוף כל סוף זה יצא לאור, לא תחת הבקרה שלו. כשהוא מוציא ומבקר את הספר עד הדפוס, זה בסדר. אבל כשהוא לא מביא את זה לדפוס, צריך לבדוק בדברים אחרים. למשל, מדבר שמה על עסקה, עסקה מרכזית. הם הוסיפו שם בסוגריים, שהיום בזמנו צריך לבדוק את המציאות. או לגבי מעלית, שבת, הוסיפו שם בסוגריים, שהיום בזמננו צריך לבדוק את המציאות. למה? זו תשובה שנכתבה, אני חושב, אם אני זוכר נכון, לגבי המעלית, תפשין למד, משהו כזה. המציאות השתנתה כל כך הרבה. למשל, אחד הדוגמאות שהשתנה, וזה שמעתי באחד השיעורים, היום מעלית, כשהיא יורדת, היא מייצרת חשמל. בבלימה, היא מייצרת חשמל. יש משקל, יש הרבה דברים שהשתנו. למה 60 איש? היום תיכנס למעלית, תכניס עכשיו אנשים למעלית מודרנית, לא ישנה. כתוב, מותר עד 700 קילו, נגיד. אתה נשקל אוטומט שם. תכניס יותר מהמשקל, הוא מתחיל להבהב לך, איפה שכתוב במשקל, מתחיל להבהב באור אדום. די, נו, נכנסתם יותר מדי, זה שוקל. יש כמה וכמה וכמה פעולות, ולכן, היום מעלית שבת זה לא דבר של מה בכך. אז שהמציאו את המעלית שבת לא צריך לא מכון צומת ולא מכון הטכנולוגי, זה עובד אוטומט, אתה לא עושה כלום. היום בזמננו, אם אין פיקוד שבת, בוודאי שיהיה אסור לעלות במעלית שבת, אסור לרדת במעלית שבת. למה? מכיוון שיש שם כל כך הרבה מאוד פעולות שאתה עושה, יכול להיות שאתה לא יודע, אבל עדיין אתה רוצה בהם. אתה, אם לא תשקל, מעלית לא תעלה. אז אתה רוצה להישקל, שזה מייצר חשמל. אני גר בבניין הזה, בגלל שהמעלית הזו היא מודרנית והיא מייצרת חשמל, היא חוסכת בעד בית 200 שקל, נשלם בגלל זה 180. בוודאי שאני רוצה. אם כן, כל הדברים האלה, הטכנולוגיה מתקדמת כל הזמן. וזה, בכללית אנחנו צריכים לדעת, אצל כל הפוסקים. אתה קורא תשובה?
תתבונן מה הוא מדבר בדיוק. למה? כי טכנולוגיה משתנה. אתה לא יכול להביא לי תשובה של הרב עובדיה על מקררים מלפני 40 שנה ולהביא לי את זה להיום. בזמנו לא היה שום חיישן במקרר. היה את הגז, הגז מתחמם, מחבר את החוטים למעלה חזרה ומדליק את המדחס, מתקרר, הגז שוקע, המקרר מפסיק לעבוד. היום כל פתיחה וסגירה של הדלת, ואז היה עוד בעיה שהמנורה הייתה נדלקת. אז היו מנטרינים את המנורה וזהו, זה מה שהיה צריך לעשות לכבוד שבת, לכבות את המנורה. היום בזמננו המנורה היא אחת הבעיות הקטנות במקרר, יש הרבה יותר בעיות אם זה ספירה וסגירה. כל פתיחה וסגירה שאתה פותח את המקרר, חיישנים סופרים את הפתיחה והסגירה, הם סופרים זמן כדי לתכנן את ההפעלה של המקרר, להפעיל את זה בצורה חסכונית, שלא בבת אחת להפעיל את כל המדחס ולהפסיק וכו'. המקרר לומד ומכין את עצמו. אתה לא יכול לבוא לומר לי, הרב כתב, פסיק רשת דלא ניחלה. היום, בזמננו, ברור שניחלה. אתה פותח, קנית את המקרר החדש, שיעבוד לפי הקריטריונים שנתנו לו, שכל החיישנים יעבדו, שכל הדברים יעבדו. אם כן, או פעם אמר לי מישהו, אני לא רוצה את המנורה, מנורה לא עוזרת לי. אמרתי לו, אני אמכור לך עכשיו מקרר חדש, בלי המנורות. אתה תקנה? 100 שקל פחות. אמר לי, לא, מקרר חדש, אני רוצה. יותר זה, אתה רוצה את זה. למה אתה אומר, זה לא נוח לך? קשה לומר. אבל צריך בכל תשובה לעיין יותר ולראות איך אנחנו באמת מסיקים את זה, אם זה דומה ב-100% או שלא. זה דבר שצריך לשים לב אליו, שאנחנו הרבה פעמים נתקלים, וצריך לשים לב לדבר. הרב אפרים, שאלו פה שאלה לגבי לימון. אתה אומר, היום מביאים בלימון, שמים רשת וסוחטים את זה עם הרשת. הרב מכיר את הדבר הזה? הרב מכיר. מה דעת הרב בשבת? זה יהיה בורר? הוא אומר, ככה מביאים בבתי מלון היום, מביאים את הלימון עם הרשת הזאת. זה מה שרציתי לומר, שזה אולי זה יהיה כמו נפה וקברה. טוב, נעיים בדבר. חזקים, ברוכים, שבת שלום ומבורך. זה לא טוב שלא הלכו לבית מלון יותר. זה בדיוק. זה בדיוק. יכולים ללכת, אבל לא להשתמש באופציה. לרפואת, הלימוד לרפואת רוזה בת יפה. טוב. אנחנו בשלנו ממשיכים. איפה כתוב י' א', נכון? תו קוף י' ב'. תו קוף י' ב'. שלא לבשל את צורך קוטים ביום טוב. תו קוף י' ב'. בואו נראה כמה אנחנו יכולים להתקדם, בעזרת השם. מה שאתה שם הכל טוב. כן, כן, תו קוף י' ב'. איפה למדנו את הדבר הזה על שבת? איפה למדנו את ההלכה הזו על שבת? מה בשבת זו?
יש לך איזה שכן אחד גוי. כן, הוא בא לך אצלך בשבת, תן לו לאכול. מותר לך לתת לו אוכל בשבת? איפה השולחן ערוך חלק ג' תביא לנו? זה יהיה בחלק ג' זה יהיה? אני חושב, לא בדלת. אז כפי מה שזכו, אסור לך לתרוח בשבילו, אבל מותר לך לתת לו לאכול. מותר לך, יש לך אוכל, תיתן לו לאכול. בואו נראה איפה אנחנו נמצא את ההלכה הזו. בואו ננסה לחפש את זה, עדיף לראות את זה כתוב. טוב, זה רבי יוסף אליהו צריך לחפש לנו את זה. או רבי אריה. איפה כתוב ההלכה הזו על שבת? גוי. יום שלישי אחרי שבועות, טוב לך? כן. יום שלישי מיד אחרי שבועות. יום שלישי אחרי שבועות, יופי. מצוין. איפה? רוצה מאחר השבועות כאילו? כן. יודע איזה צער, זה שבוע? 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 זה שבוע